יוגש נגדו כתב אישום מגוחכת בעיניי, לא יקום ולא יהיה. ישיבה עם בנימין נתניהו איננה עומדת על הפרק. בחרתי את צמד המילים בסיטואציה שנוצרה בשביל לא עד הסוף לסגור את הדלת ולנעול אותה, אלא אם תהיה סגורה, היא לא נעולה. כן. טוב, תראה, אז זה התחיל בתור אמירה כללית שהוא לא יושב עם מישהו עם כתב אישום, דיינו אחרי שימוע, אחר כך עם שימוע, אחר כך הוא אמר לא נשב בכלל, ואז מגיע הסיפור של האמירה אתמול, שפוגעת בו בבטן הרכה. למה? אמר את זה אבי גבאי היום בדימוי יפה, הוא אמר, חונים בכחול לבן. יש הרבה מנדטים, לא כל כחול לבן, חלק גדול, רוצים להחליף את נתניהו. אם הם יגיעו למסקנה שאי אפשר להחליף את נתניהו, הם עשויים לפזול הצידה למפלגת העבודה. יש לך ביטוי הפוך ללשתות? לשפוך מה? כן, יכול להיות, יש לי, אבל אני לא שתמש פה. יגמעו את המנדטים חזרה, זה מה שאתה אומר. נכון, אבל יותר מזה, עצם העובדה במשפט, איך נגיד את הדבר הזה? שהם יושבים במצביעי מפלגת העבודה, אומרים, הלכנו לבני גנץ כדי להחליף את נתניהו, ובסוף עוד נקבל אותו כגלגל חמישי בממשלת נתניהו, זה אירוע מאוד בעייתי לבני גנץ, במיוחד שהיום הייתה איזו החשה מוזרה. הם אומרים בהתחלה, לא, הוא אמר את זה בכלל לפני כתב האישום. זה פשוט לא נכון. אתה שומע את הטקסט, זה לא נכון, הוא מסביר למה הוא אמר את מה שהוא אמר. והכי גרוע מבחינת גנץ, ההקלטה של ערוץ 13 אתמול הייתה מכינוס סגור עם תומכים. עכשיו בני גנץ יושב ואומר, רגע, דבר שהוא כבר חושב כמה זמן. מישהו מסביבתי הקרובה מקליט אותי ומוציא את זה החוצה? אולי אני לא יכול לסמוך עליו, אולי אני לא יכול לסמוך עליה, אולי אני לא יכול לסמוך על אף אחד. זה לא דבר טוב שקורה בקמפיין. אתה שואל אם כולם ליכודניקים ומוריד את השכפ"ץ, נכון? זה היה... בני גנץ כנראה צריך להישאר איתו. נתניהו יש פה, כן, ומוריד את השכפ"ץ באותו רגע בלתי נשכח. היינו כבר איתך, יאיר, יש לו עוד התבטאות מעניינת באותה הקלטה, הוא אומר, אני בעצם נותן לחרדים גיליון פתוח עם חתימה למטה, 2/3 שישימו מה שהם רוצים. לא נראה לי שזה מה שיניע את החרדים באמת לשקול בכלל להצטרף לגנץ, ודאי לא כל זמן שיאיר לפיד שם. נכון, כל מי שנגד חרדים שרצה מצע אקטיבי סטייל יאיר לפיד, עכשיו מתבאס מהאמירה הזאת, אבל החרדים לא מתקרבים אליו בזכותה. החרדים נשבעו לדעתי באופן חסר תקדים 4 או 5 פעמים במערכת הבחירות הזאת, אמונים לנתניהו. ליצמן שהוביל את הקו המיליטנטי ביותר, גרר אחריו את גפני, גרר